הקדוש ברוך הוא אומר, מצאתי את דוד עבדי בסדום. מה זה מצאתי את דוד עבדי בסדום? לכאורה זה דבר של פלא עצום. אומר הילקוט שמעוני, הקדוש ברוך הוא מצא את נשמתו של דוד המלך בסדום. סדום זה דבר של גנאי. דבר שכביכול, כמו שאנשים אומרים, אנשי סדום ועמורה. כשרוצים לגנות מישהו, אומרים לו מעשיו כאנשי סדום ועמורה, אנשים רעים וחטאים להשם מאוד. הקדוש ברוך הוא אומר, מצאתי את דוד עבדי בסדום. זה פלא עצום. איך הקדוש ברוך הוא מוצא את נשמתו של דוד המלך דווקא בסדום? זה דבר של פלא עצום, רבותיי. איך הקדוש ברוך הוא מוציא את נשמתו של צדיק כזה גדול, שמלך המשיח יבוא מדוד המלך בסדום? אומר הקדוש ברוך הוא, מצאתי את דוד עבדי בסדום, פירושו של דבר אי אפשר להביא את נשמתו של דוד המלך, נשמה גבוהה וקדושה ביותר, רק דרך סדום. מה היה בסדום? הרי ידוע אחרי שהקדוש ברוך הוא החריב את סדום ואת עמורה, בשביל אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא הציל את לוט, ולוט ושתי בנותיו היו איתו, הם שחררו אותו, נתנו לו לשתות יין, קודם כל הגדולה, הבכירה, ואחרי זה הקטנה. משמה התורה הקדושה מתארת שמה קרה? ששתי בנותיו של לוט התעברו, נכנסו להיריון. מה נולד מאותם שתי בנות? אומרת התורה הקדושה, עמון ומואב. עמון ומואב נולדו מאותו מעשה שהיה עם לוט, אחרי שהקדוש ברוך הוא החריב את סדום ואת עמורה, לוט שוכב עם שתי בנותיו בעל כורחו כביכול, ונולדים עמון ומואב. שתי האומות האלו, עמון ומואב, נולדים במעשה שפל ששתי בנותיו של לוט שוכבות עם האבא שלהם. אומר הקדוש ברוך הוא, מצאתי דוד עבדי בסדום. פירושו של דבר, על פי דרכנו שאנחנו מסבירים, על פי המערכו הקדוש, רבנו חיים ויטל, המזבח הטהור, רבנו ארי הקדוש, חוכמת הקבלה, חוכמת האמת. הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא נשמה קדושה לעולם רק בדרך של אסתר של האסתר. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני חייב לעשות את האסתר של האסתר, להביא את נשמתו של דוד המלך. איפה? מסדום, סדום ועמורה. כי הרי מאיפה בא הסבתא של דוד המלך שקראו לרות? הסבתא של דוד המלך באה מהאומה שנקראת מואב. ומאיפה יצא מואב? מאותו מעשה ששכבו שתי בנותיו של לוט עם לוט. נולדה אומה שנקראת מואמון ואומה שנקראת מואב. ורות מאיפה היא? רות המואביה. אנחנו באים לבוא לייחס מאיפה דוד המלך מיוחס? מרות המואביה. מצאתי דוד עבדי בסדום, אומר הקדוש ברוך הוא, ממואב שבאה רות, ומשם נולד דוד המלך. כל הייחוס הזה בא להראות לנו שנשמות גבוהות ביותר באים באסתר שבאסתר. הקדוש ברוך הוא עושה מקרים, מקרה רק מהשם, איך אנחנו מביאים את רות המואביה, איך אנחנו מולידים את נשמתו של דוד מלך המשיח, איך אנחנו מביאים נשמה קדושה באסתר. מלך המשיח לא יבוא ממואב, מלך המשיח כביכול לא יבוא ממקום שכזה קליפה. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, עילת העילות וסיבת הסיבות, יש לו הרבה דרכים איך לבוא להביא נשמות קדושות ביותר.